יש ילדים שאין להם אוכל ואין להם מה לקנות. שזה לא חג בשבילם, שלילדים יש ולהם אין. והם לא יכולים לחגוג את חג הפסח. עומד לידי מנכ"ל שופרסל שיש להם חלק גדול במאמץ האדיר שיש כאן. יש כאן מובילי דרור והעיקר הוא המתנדבים, כולם ביחד. חג שמח, שלום. שלום. איך אפשר לקרוא? יש לנו 3 חבילות, קטנה, בינונית, גדולה, וכל סכום שתתרמי תקבל בברכה. תראו לכם את השמחה שאתם גורמים במשפחה, שחבילה כזו מגיעה לליל הסדר. הם יכולים לחוג את החג כהלכתו. ואז הם ישמחו בחג. שיהיה להם מה לאכול בפסח. שיהיה להם שמח ואושר בלב. הילדים שלנו שואלים בליל הסדר, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? מאות אלפי ילדים שמתחת לקו העוני לא ישתנה אצלהם ליל הסדר. בואו נהיה שותפים כולנו, שגם להם יהיה ליל סדר מתוך רווחה ושמחה. תודה רבה וחג שמח. אלפי משפחות בישראל לא יכולות להרשות לעצמן ארוחה חמה בליל הסדר. בעזרתכם, בפסח הזה, לכולם יהיה חג שבע.